טוב, אנחנו ביוד, אנחנו ממשיכים את העניין הזה. רק אמרנו שבית המשתה, כאשר שואל המלך את אסתר בקשה, היא מבקשת כי ברצונה שמחר שוב יבוא המלך והאמן. למה אמרנו היא חיכתה? כי היא רצתה לראות אם יש לה אות מהשמיים, לראות אם יהיה לו מפלה. וכשהיא ראתה שמרדכי מתגבר והאמן מתחיל לרדת, היא הזמינה, אז כן, היא... אתה שוב פעם. אז לכן היא המתינה, היא... איך היא ראתה את זה, זה עכשיו. באותו יום, לאחר המשתה הראשון, הלך המן בגאווה לביתו, וסיפר לזרח שאשתו לכל אהביו, איזה כבוד עשו לי. אסתר הזמינה לי משתה, רק אותי. הוא הזכיר, את המלך אפילו. רק אותי. גם למחר אני קראו למשתה. כל השרים לא הזמינה, רק אותי ואת המלך. אהלה, איזה... אני והמלך. וכל זה, אבא תדעי לך, הוא מוסיף בסוף. אולם תדעי לך, אשתי היקרה, כל זה איננו שווה לי. בכל עת שאני רואה את מרדכי היהודי בשער המלך, אז מעצים לו אהביו לאחי, שאני רואה את... אני לא מסוגל לראות אותו. עכשיו רבותיי, זה בסוד, האמן הוא סמחמם. הוא רואה את מרדכי יושב בשער המלך. הוא אומר, כל עוד אני לא מוציא אותי משער המלך, אני יכול להרוס את כל היהודים. אני יכול להעמית אותם מוכנית. ברגע שהצדיק לא יושב בשער המלך, אין, אנחנו נפלנו. הסמך מהם נופל. כל זה איננו שווה לי, למה אני יודע שזה יתעלו להתהפך. הבנתם את הכי? הוא שורש הסמך מהם. המן זה היה שורש מאוד גבוה. הוא מאוד מאוד היה גבוה בסמך מהם. בעולמות התמאים. כל העץ של החמישים המה, זה היה עניין של עולם הבינה, של איך, כן, לתלות את זה בעולם, לתלות את מרדכי בעולם הבינה של סיסטרא אחרא. שתבינו. וזה הכל נגד, אחד נגד השני, קדושה נגד טומאה. בעזרת השם, נלמד על זה. אז הוא אומר ככה, באותו יום אז אמרנו, וכל זה אינו נשווה לי. ואז מעצים לו אהביו, מה הבעיה? או תכין לו עץ, תתלה את מרדכי, תעשה אותו ככה גבוה, שכל שושן הבירה תראה, 50 ממה זה 25 מטר, מגדל איזה, התאומים. כן, בערך? מגדל התאומים? לא, כמה? לא, כמה לא, מטר היה מגדל לא, התאומים? כמה? אם אני שם עץ גבוה 25 מטר למעלה. 100 מטר כל אחד היה קומה. איך, איך? יותר מ-100 מטר כל אחד. יותר מ-100 מטר כל אחד. 100 מטר? אז 50, 25 מטר, גם טוב. כנראה שושן היה בתים נמוכים של הערבים. זה בתים מחמר, לא אתם תפל. כן, מיד עשה אמן כדבריהם, ובמשך כל אותו הלילה, תראה במה הוא עוסק. כל אותו הלילה, תראה מה הוא עוסק, תראה מה זה כבוד, הכל יש לו. עשיר. עשיר, 200 במשהו נשים, 216 מחלוקת. היה לו ילדים, היה לו הכל, היה לו כסף, זהב, ממון, עשירות, שררה. אחד לא משתחווה לי. כמו איזה בן אדם שיש לו בית. וכל זה? איזה בית יפה, יש לי. 4 חדרים, קומפלס, 2 דירות להשכרה, 3, השלישי, כבר אנחנו לא יכולים לנקות. מחסן ימינה, שמאלה, זה וזה. אבל מה, תשמעי. או, אבל מה, הידית בשירותים לא כל כך פועלת, אני לא יכול, אני ממש ממרומר. או כמו אישה שעושה לבעלה הכל, אבל פעם אחת היא פגעה בו, זהו, היא לא שווה גוש, היא לא שווה גוש. איי, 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 ככה זה. לפעמים האמן, יש גם לכל יהודי את האמן שלו, לא נשכח. כשאדם אומר, מה זה, לא כל השווה לי כלום, תראה מה זה, כל החיים האלה הלך לי, בגלל שפיתרו אותו מעבודה פעם אחת או משהו, כל זה כבר לא שווה לי, יש לו הכל, יש לו בית, יש לו וילות, יש לו זה, יש לו הכל, הכל יש לו. כן, אשתו עשתה לו הכל, כל החיים, פתאום עכשיו עשתה לו, אמרה לו, זרקה לו איזה מילה. כל זה לא שווה לי, לא רוצה אותך, לא נגמר, נגמר, נגמר. רבותיי, אנחנו לא מבינים את העניין. גם האמן בתוכנו, בכל הקליפות יש גם בתוכנו. אנחנו צריכים להביא את מרדכי אלינו. מר זה מרדכי, מר דרור, לשחרר את הכל, להיות משוחרר. טוב, אנחנו להיות משוחרר מכל הכבלים האלה שהם העליבו אותי, עשו לי. הכל טוב, הכל טוב, ייכנס לאור של הטוב. הכל טוב, הכל טוב, יבוא טוב. שמעת ברוך? אני מחייך. טוב, ויעש העץ. באיזה מין היה אותו עץ? אתם יודעים, אמרו חכמים הקדושים, משעה שבא להכינו. קרא הקדוש ברוך הוא לכל העצים, אמר, מי ייתן עצמו כדי שיתלה רשע את האמן עליו? לא את מרדכי, את האמן. הקדוש ברוך הוא אומר, מי רוצה? איזה עץ מוכן שיתלה רשע הזה הולך לעשות לעצמו עץ? מי? באה תאנה ואמרה, אני רוצה לתת את עצמי.
אני אתן את עצמי, ממני מביאים ביקורים, ישראל מביאים ביקורים. בא גפן ואמר, אני אתן עצמי, למה? נמשלו ישראל אליי. גפן ממצרים תסיע, בא רימון, אמר, אני נותן את עצמי, שבו נמשלו ישראל, שנאמר כפל רימון רקתך. בא אגוז, אמר, אני נותן את עצמי, שאליי נדמו ישראל, אל גינת אגוז ירדתי, על פי הסוד. האתרוג, בא גם אמר, אני אתן את עצמי, מני נותנים ארבע מינים. כן, ולקחתם ביום ראשון פרי אדר. עד אז בא, אמר, אני אתן עצמי, אני גם בארבע מינים, כתוב יותר מזה. ישראל נמשלו להדסים, למה? כי אנחנו צדיקים, כל המשרד צדיקים. כתוב, והוא עומד בין ההדסים אשר במצולה. כך באו כל העצים, הזית, התפוח, הדגל, הארז, התמר, הערבה. כולם ביקשו שיעשו מהם כדי לתלות הרשע הזה נגד עם ישראל. באותה שעה אמר הקוץ לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, זה לא יפה. כולם יש להם פה תפקידים, זה נמשל האו, זה נמשל האו, אני קוץ, אין לי במה לתלות את שבחי, כלום אין לי. מי רוצה קוץ? מי רוצה קוצים? חוץ מהרי שהיה אוכל חרולים, קוצים היה אוכל כדי להתענות, שם בפה. אבל אין לי לא פרח, ואם יש לי פרח, פרח אף אחד לא נוגע בו ולא מריח בו. תן לי פחות שביטלו את אמן הרשע, תן לי איזה משהו. כן, את התמה הזה. עכשיו, ותדע לך שאני שמי נקרא קוץ. וגם רשע, זה גם כן הקוץ הזה מקיב לעם ישראל. ונאה שיתעלה קוץ על קוץ. ואכן, ממנו מצאו אמן, מצאו אמן ועשה מהקוצים. כיוון שהביאו את העץ, דחסו קוצים הרבה, עשו עץ גבוה כך חזק. הכינו על פתח ביתו, מדד עצמו עליו להיראות לעבדיו, תלה את עצמו כאילו, למעלה, אתם רואים אותי? זה גובה אני? ככה פה יהיה מרדכי היהודי, או אל תדאגו, אני הולך לך, כי אני המלך, המלך והמן, רק אני הוזמנתי. רבותיי, אני הולך לשלוט על כל, אני באמת שולט על כל פרס, ומדי, אני המן. השיב הבת קול, שהוא צחק על עם ישראל מהעץ. וואלה, נאה לך עץ, מתוקן לך עץ, כבר מששת ימי בראשית, אמן מתוק שלי, אתה הולך לאבדון. בלילה הוא נדדה שנת המלך, באותו לילה שהיה אמן מכין, על מה השעה, אנחנו בסדר בשעה? אני רוצה לגמור שבע וחצי. עוד כמה, עוד כמה. נשמע אותו. באותו לילה שהיה אמן מכין את העץ, נדדה שנתו של המלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שימו לב רבותיי, מה זה נדדה? זה לא באמת, כן, שראה את ישראל בצרה, יש אישו, אומרת הגמרא, וכי יש שינה לפני קודש הבריחו, והיה לו כבר נאמר, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. מה זה נדדה שנת המלך מלכו של עולם? אלא בזמן שישראל שרויים בצער ואומות העולם, כן, ואומות העולם בשלווה, כביכול נראה כאילו הקדוש ברוך הוא ישן, הוא לא ישן באמת, ואינו משגיח עלינו, שנאמר, אורה למה תשען השם, ואילו באותו לילה התעוררו רחמיו של הקדוש ברוך הוא על עם ישראל, והוא ישר זימן להם הצלה, באותו לילה, נדדה שנת המלך העליון, נדדה שנת המלך, למטה, חשברוש, ככל שניסה להירדם, נסה להירדם, אבל השדים, עושים לו ככה, קום, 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 אי אפשר לישון. כן? ככל שניסה להירדם והתהפך מצד לשני, לא הצליח להירדם. כיוון שבא המלאך הממונה על השינה, לפעמים גם ליהודים באים, מי שחוזר בתשובה, באים מלאכים ומעירים אותו. אז רבנו כותב בשיחות הר"ן, בעוד כמה מקומות, הוא מביא את זה הרב בנדר בספרו, שברגע שהמלך קורא, סימן שרוצים אותך בעולמות העליונים, שתגיד איזה פסוק, שתגיד איזה תורה, לא סתם מעירים אותך. יהודי לא סתם מעירים אותו. התעוררת לתינוק באמצע הלילה, תגיד איזה פסוק, ריבונו של עולם זה למען עם ישראל. כי יכול להיות שעכשיו יש איזה תיקון בעם ישראל או איזה גזירה שאתה יכול למתק אותה, בגלל זה מעירים אותך. אם אני לא כאן, זה מה שתגורת. אם אתה לא כאן, סימן שאתה לא רוצים אותך, אין לך יעילות באותו רגע. אבל אם אתה קם, אם אתה קם ואומר איזה פסוק, בכלל יש כאלה, גם תנאים היו עושים,
שיושנים היו קמים בחצות, אומרים פסוק אחד והולכים לישון. כי בחצות לילה נפתחים שערי גן עדן. תראים לגן עדן. כל השדים יוצאים, בורחים, והאוויר נהיה נקי ב-12, כמה היום? 12 וחצי בערך. ופתאום שערי גן עדן, ואדם יכול לעשות בקשות ולבקש בקשות. לכן תיקון חצות מועיל מאוד מאוד בזה. עכשיו, אז לכן אדם יכול לעשות תיקון חצות. וזה דבר חשוב. עכשיו, אם הוא מתעורר באמצע הלילה, זה אומר, המלך יעיר אותך. תשמע טוב. נדדה שנת המלך העליון, אני רוצה שתגיד את זה כמה, איזה פסוק, איזה משהו. אפילו ריבון של עולם, אני אוהב אותך, אני חוזר לישון. אבל אמרת, איזה משהו, זה עוזר. כיוון שבא המלאך הממונה על השינה, והיא מהיר אותו בכל פעם, הוא מסכן, יעצמות לעיניים, מהיר אותו. נעצמות לו עיניים, מהיר אותו, פותח לו את העיניים. וכשיצח מעט להירדם, הראו לו משמיים בחלומו, את אמן שנוטל חרב להורגו. אתם מכירים את החלומות האלה שנראים אמיתיים? זה המלאך עושה. הממונה על החלומות. נבעל וצבח בשנתו, הצילו! הוא הקיץ משנתו בעלה, מאותו רגע הוא מקבל שנאה עצומה על אמן. תראה איך הקדוש ברוך הוא הפר בחלום. ואמר, ירר במחשבתו, אם באמת יש זדים כמו אמן שמתנקלים לי לאורגני, האם לא היה מי שיגלה את אוזני על כך? אין לי איזה משטפים, אין לי כל מיני... מה זה? מה איך יכול להיות דבר כזה? עד כאן שיעור יוד. יוד.